שכל דברי התורה שנאמר יהיו לעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, לרפואת כל חולי עמו ישראל, לצלחת כל עם ישראל. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב יוסף, בן 17 שנה היה רועה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לו, ועשה לו כותונת פסים. אומרים חז"ל. לא, משם יצאו עיראקי. אומרים חז"ל, מלמדת אותנו התורה, דבר נפלא. לעולם אסור להפלות בין הבנים. התורה באה ללמד אותנו, ברגע שאתה אוהב אחד יותר, או אתה מראה לו שאתה אוהב אותו יותר, ישר, השאר שונאים אותו. גם אם הוא לא עשה שום דבר, ישר אתה גורם להם לבנים שהתחככו ביניהם. וזה, התורה מראה לנו כמה שיעקב אבינו היה גדול. לפעמים אתה לא שם לב בדברים הקטנים שאומרים חז"ל, שלכולם הוא קנה חליפות ורשצי. כל חליפה עולה המון כסף. והוא קנה לו כמה חליפות בזול, וכותונת פסים אחת. אבל בגלל שהכותונת הזאת הייתה מאוחדת, החליפות שלהם היו יותר יקרות משלהם. כן, אבל הוא, אז הם קינו בו אחד. שימו לב, אומרים חז"ל, כותונת פסים, יוסף הצדיק, למה כתוב כותונת פסים? שהכותונת הזאת בדיוק רמזה על כל מה שיהיה לו בחיים. פה זה 80 שנה מלך על ארץ מצרים. סין נשאר פסים. סין, הסמך י' והמ"ם 110 שנה הוא חי. זה יוסף הצדיק, חי 110 שנים. אחר כך פסים, פוטיפר סריס, הוא יוצא עבד יותר פוטיפר. אחר כך יש לנו י' ישמעאלים, נמכר לישמעאלים, נמכר למדיינים. והכל בגלל הכותונת פסים. אבל שימו לב, יש דבר מפליא בפרשה שלנו. אומר יעקב אבינו, תשמע, לך תראה את שלום אחיך. הוא שולח אותו לראות 9 אחים מה קורה איתם. עכשיו בוא נשאל שאלה. איך אתה שולח אחד, אתה לא מפחד עליו, אתה שולח אותו לחפש על 9 אחים. מה יכול כבר לקרות ל9? למה? הם לא אמרו להבין איפה הם? הם הלכו רואים. נוראים. כן, שימו לב. הוא אומר להם. אומר יעקב אבינו, שימו לב. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רועים בשכם. לך ושלחך אליהם, ויאמר לו יוסף, הנני. ויאמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ושלום הצאן, ואת שלום הצאן, והשיבני דבר. שאני שואל, הם 9, אתה לא מפחד על יוסף הצדיק? איך אתה שולח את יוסף הצדיק? ושימו לב, מה התורה אומרת? ויראו אותו מרחוק, ובטרם יקרב אליהם, והתנכלו אותו לעמיתו, רוצים להוריד אותו. אומרים חז"ל, בוא תראו, יעקב אבינו היה לו 250,000 כלבים. 250,000 כלבים. יעקב אבינו, כלבים, דוברמנים, שהם היו שומרים על הצאן שלו. אז תארו לכם איזה עשיר היה יעקב אבינו, שהוא היה צריך 9 בנים שלו רועים, ועוד רועים ועוד כלבים. ואומרים חז"ל, איך שיוסף הצדיק התקרב אליהם, פתחו את כל המסתבים ונתנו להם לרוץ ששלחו את יוסף הצדיק. ככה מביא המדרש, שהם רצו להרוג אותו, איך הרגו אותו? שלחו עליו את הכלבים. אומרים חז"ל, הכלבים רצו, הגיעו ליוסף הצדיק, איך שהגיעו אליו, נרגעו. למה? אומרת התורה דבר נפלא. הוא מספר להם, הנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה כמה אלומתי וגם ניצבה. מה זה הנה כמה אלומתי? אומרים חז"ל, שכל 10 אחים היו צדיקים גדולים. אבל אומר לי, יוסף הצדיק, אלומתי אותיות מילתי. רק אני התנסיתי בניסיון של המילה עם אשת פוטיפר, ועמדתי בו. וזה מה שמעלה אותי מעליכם. ברגע שניסיון בא אליי, והתגברתי על הניסיון, עכשיו אני נמצא מעליכם.
זה אחד הפירושים. הפירוש השני, מה זה אלומות? זה תבואה, זה חיטה. איך יוסף הצדיק כשהיה מלך, מה התפקיד שלו? יוסף הוא המשביר, הוא מהעניין הזה של הרעב, הוא עלה לגדולה. אבל שימו לב, איך אמרנו, איך יעקב אבינו שולח את יוסף לבד להיות 9 אחים. אומרים חז"ל, הדבר הראשון שעושים האחים, ובזה נסיים, ונעריך בזה שבוע הבא, ויקחו את כתונת יוסף, וישחטו שעיר עזים. לא, לפני כן. ויקשב יוסף אל אחיו, ויפשיטו את יוסף, את כתונת הפסים, אשר עליו. שימו לב מה אתה אומר. ויפשיטו את יוסף, את כתונתו, את כתונת הפסים אשר עליו. למה? לא יכלו לזרוק אותו לבור עם הכתונת שלו? למה הורידו לו את הכתונת? אלא אומרים חז"ל, יעקב אבינו שלח את יוסף, שמו כתונת פסים, שהכתונת הזאת מגנה עליו מהחיות, מבני אדם, מכולם. מכל מי שיבוא לרע לו, היא מגנה מעליו. אז האחים הקדושים ידעו כל עוד הכתונת עליו, גמר לא יקרה לו שום דבר. מה הם עושים? הם מוצאים את הכתונת הזאת, שוחטים גדי עזים ושמים עליה את הדם, אבל שהכתונת לא תהיה עליו. ואז כשמורידים אותו לאדם, זורקים אותו לבור, שימו לב גם את הכתונת מחזירים לאבא. למה? שהכתונת לא תהיה קרובה אליו. למה יעקב אבינו עשה עליה ייחודים שאף אחד לא יכול לפגוע ביוסף הצדיק. אז זה, מה אומרת לו התורה? לך ראה שלום אחיך. שיעקב אבינו רצה להיות שהאחים יהיו איתו בשלום, הנה הוא בא, הנה הוא דואג לכם. אבל שימו לב, כשהוא אומר למלאך, אומר לו, וימצאו איש והנה טועה בשדה. וישאלהו איש לאמור, מה תבקש? ויאמר את החי, אני מבקש את האהבה, את האחווה, את השלום. מה אמר לו? נסעו מזה, אל תחפש אצלם, הם שונאים אותך. שימו לב, הגדולה של האחים, שהם לא חיבו את זה. הדבר הכי קשה לאדם, שאתה נמצא עם מישהו ואתה לא יודע שהוא שונא אותך. אבל ברגע שאתה יודע שהוא שונא אותך, אתה נזהר ממנו. אז הם האחים אמרו לו, תשמע, הוא יודע שהם שונאים אותו. אבל עכשיו הבא המלאך אומר, את מי מבקש? את האהבה, את האחווה, את החי, את השלום. אמרו לו, הלכו מזה, אל תחפש. אצלהם יש רק שנאה, וזה גם הוא ידע, והוא היה צריך להיזהר. יהיה רצון בעזרת השם, שנזכה ללמוד, ללמד, לשמור, לקיים, לעשות כל דברי התורה, אמן.